צעירים שהיו איתי ב-2003 עד 2007 ונהנו מאוד מהמדיניות הכלכלית שהנהגתי, התבגרו, okay. התעייפו, השמינו, ופתאום כבר הסטטוס קוו אולי כבר נוח להם. אתה יודע מה אגיד לך שלמה ארצי על הדבר הזה? נו. שאתה צריך להוציא כל הזמן להיט חדש, אז איפה היה להיט הבא? אחרי הדבר הזה, היה להיט שסחב את הצעירים. שבית... זאת... רגע, ולעומת זאת, הצעירים של היום... לא ידעו את יוסף. אוקיי. הם כבר לא מאמינים שאפשר לעשות פה שינוי. הם כבר מיואשים. עם זה הם התחלתי. הם מצביעים ברגליים. נכון. במקום להצביע על הכלכלית, הם הולכים לפורטוגל וליוון נכון. ולגרמניה ולארצות הברית. הם כבר לא מאמינים. וכשאתה אומר להם, חבר'ה, אבל ב-2003 היה מצב חרא בריבוע יותר גרוע ממה שהיה עכשיו, ועשינו שינוי דרמטי. אומרים <אף> לך, 2003, <אף> רגע, זה לפני שנולדתי, לא יודע מה זה, זה נשמע להם כאילו לפני, לפני המבול. חבר'ה, אפשר לעשות שינוי, תאמינו, תעזרו, תצביעו, אפשר לעשות פה שינוי, לא לטווח ארוך, בטווח הקצר. אפשר לעשות פה שינוי משמעותי ומיידי. אני יודע להוריד את מחירי הדיור מיד, כבר בשנה הראשונה. לא אחרי חמש, לא בקדנציה הבאה, לא לספר לכם סיפורים, מיד.